יוצאים היום לחירות. מחר. אנחנו היום, אנחנו עובדים היום, מחר לא עובדים. אז אני רוצה לאחל לכולנו שאנחנו נרגיש פה בעבדות כאילו אנחנו בחירות. וככה צריך לעבוד, כדי שכל הזמן נרגיש שאנחנו כל הזמן מקסימום בטיול, 40 שנה במדבר, ולא יותר מזה. מי שיוצא לחירות שיצא, מי שנשאר בעבדות שירגיש בחירות, ושיהיה לנו חג שמח, ושיהיה לנו בהצלחה, אמן. זכות דיבור עוברת ליושב ראש התיאטרון, עורך דין. אני לא יודע את ההבחנה בין עבדות וחירות, אני יודע שאנחנו חיים במציאות. ובמציאות זה כל אחד לפי ההרגשה האישית שלו. אנחנו עושים דברים גדולים במוסד הזה, והדברים הגדולים האלה הופכים את המציאות שלנו למציאות גם יוצאת דופן, גם מרתקת, גם מעניינת, וגם מאוד מאוד חשובה. וזה, אנחנו משלמים מחיר על המאמץ, על ההשקעה ועל כל הדברים החשובים שאנחנו עושים. כל אחד ואחד מכם תורם את התרומה הגדולה שלו לעובדה שאנחנו מתקרבים לשנתנו 25 ואנחנו על המפה. אז אני מאחל לכל אחד, מודה לכל אחד, ומקווה שאנחנו באמת בדרך הנכונה, ושמי שאנחנו מבקשים ממנו עזרה יעזור לנו בדרך הנכונה, ומי שמכם יודע, אנחנו בדרך להקמת בניין לעצמנו. אז בסך הכל אנחנו כנראה בדרך הנכונה, ותודה לכם. זה אני רוצה להגיד לכם בהזדמנות זאת, שהאיש הזה מוביל אותנו במצבר הזה לא יודעת כמה שנים, ומקווה שגם יביא אותנו איפה שיש נפט. יביא אותנו, 40 שנה יביא אותנו. 40 שנה. אולי יצא טוב בכלל. אמן. בין הסלעים.